גם באופן אקטיבי, וכמובן שנעלה בתום התוכנית את 10 הדיברות במלואן לעמוד הפייסבוק שלנו. המון המון תודה לך, דוקטור. ועכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו, ונאמר שלום שוב לדוקטור פאולינה פצ'נסקו, סגנית מנהלת ההמטולוגית בבית החולים וולפסון. בוקר טוב. בוקר טוב. אז היום הנושא שלנו הוא נושא מאוד חשוב, וגעת לדבר איתנו על חידושים בתחום טיפול בסרטני הדם למיניהם. כן. אז בואי נצא לדרך ותספרי מה חדש. חדש לגמרי. כן. טיפול במחלות סרטן דם מחולקות לכמה קבוצות. כאשר מדברים על מחלות כרוניות, כמו ליקמיה לימפטית כרונית, הטיפול בדרך כלל, אם היינו מדברים למשל לפני 20 שנה, או אפילו לפני 10 שנים, הייתי מתחילה ממשפט, לא ניתן לריפוי. וואו. היום המחלה הזאת ממש ניתנת לריפוי, והטיפול הוא התקדם עד כדי כך שמאז שנות 90, שהנוגדנים ראשונים, זאת אומרת, טיפול ביולוגי, טיפול לא כימי, נכנס לשטח, היום פותחו מולקולות חדשות, שזה טיפול פומי, שבן אדם יכול לקבל אותו בבית ולעבור רק לביקורת ולא להיות תלוי בבית חולים או בצוות רפואי בכלל. שזה פשוט דבר שהוא מהפכני בסדרי גודל בלתי רגילים. כלומר, לחלוטין. ב-15 שנים האחרונות. מישהו היה חושב על זה בכלל, שבן אדם יבוא, ייקח כדור וימשיך אותו לכל החיים. אבל יתר מזה, היום יש טיפולים חדשנים לגמרי שהטיפול לזמן קצוב. זאת אומרת שלא רק בן אדם יכול לטול כדור בבית, יש תקופה מסוימת שהוא ייקח אותו, והטיפול הזה הוא כל כך יעיל, וכל המאמרים האחרונים ובעצם מחקרים האחרונים הראו שעוד כדי כך מנקה את המח עצם הבית חרושת של אדם, שאפשר להפסיק אותו כעבור שנתיים, ויעילות שלו, והטיפול במחלה הזאת נמשכת ללא טיפול בעצם. שזה שוב מהפכני באופן בלתי רגיל. אם דיברנו לפני 15 שנים בלממוצע שאמרו שזה בלתי ניתן לריפוי, ואז גילו את הכימותרפיה, והיום את אומרת, בלי כימותרפיה, טיפול פומי של שנתיים. כדור אחד ביום. כן. פשוט מדהים. ומתי אנחנו נראה את זה בסל הבריאות שלנו, או בתור תרופה שמשתמשים בה באופן נרחב? התרופה נמצאת בסל הבריאות, רק קווים שונים, אבל כבר עכשיו. מדהים. בהחלט. עכשיו יש לנו גם משלב תרופות, נכון, שמשתמשים בהם בסוגים שונים של סרטן? למשל, מחלה כמו מיילומה נפוצה, גם מחלת דם כרונית, יחסית קשה, סרטנית כמובן, והקונספט חדש שאפשר לתת טיפול לא לפי השרשרת מסוימת, היום אחת, בעוד שנה שנייה, בעוד שנה שלישית, הקונספט לתת מכה למחלה מלהתחילה. ואז כי התברר בכל המחקרים שהתוצאות של משלב, שאת נותנת מתחילת הטיפול, לא כשכבר טעים. מן קוקטייל תרופות ביולוגיות. מן קוקטייל, בהחלט. Okay. בלי כימותרפיה, שזה בעצם מה שהכי חדשני שיכול להיות היום. ושוב, מהפכני, כי כימותרפיה אנחנו יודעים שזה מאוד קשה, ולפעמים הסיבוכים מהכימותרפיה גרמו להחמרה במצב, ואת אומרת שאפשר לוותר על זה לחלוטין. כן, לא, הטיפול הוא גם לא חסר תופעות לוואי, אבל לעומת כימותרפיה זה כמובן לא... וזה מבחינת סל הבריאות, אנחנו יכולים, מי שזקוק לקבל אותן יחד את התרופות האלה? הכל קיים בארץ ויש בסל הבריאות. צריך לדעת לבקש מהרופא, או שזה משהו שהוא התוויה הראשונה? הטיפול יחסית חדשני, רק הוא עכשיו הוכנס כקו ראשון, ולכן בהחלט זה מאוד חשוב. אוקיי, ובקצרה אני אשמח לשמוע על הפתרון השלישי שעכשיו חדש? הפתרון השלישי במחלה לימפומה על שם הודג'קין, מחלה של צעירים יותר, ומאוד חשוב לדעת שאותם אותו קונספט של שילוב תרופות בשלב הראשוני של מחלה, הוא קיים גם במחלת הודג'קין, ומשתמשים בחלבונים מעקפים, חלבונים ממאירים על פני תאים ממאירים. שבעצם יש חלבון אגבי התא, שהוא זה שלא מאפשר פגיעה בתא. לחלוטין. אז בעצם פוגעים בחלבון שעל התא הזה, ואז התא חשוף לפגיעה, וזה התא הסרטני. כן? כן. פשוט מדהים ומהפכני, והמון המון תודה לך. בשורות מעולות, וגם תקווה לעתיד, אולי נמצא עוד תרופות מהפכניות, אולי טיפול במוח. תודה רבה לך. ולעניין הבא, אנחנו נאמר שלום למיכל כנר, הלא היא העוטפת. בוקר טוב. בוקר טוב. אז אני מודה ששמעתי את זה הראשון.